לעם נצח, על הגיתית לבני קורח משמאל. מה ידידות משכנותך אדוני צבאות נרספה וגם קלתה נפשי לחצרות אדוני ליבי ובשרי יחננו אל חיים. גם ציפור מצאה בית ודרוקן לה אשר שתה אפחו חרה את מזבחותיך אדוני צבאות מלכי ואלוהי. אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלה. אשרי אדם אוזלו בר וסילות בלבבם עוברי בעמק בחמיים ישיתוהו גם ברכות יתמורי. ילכו מחיל אל חיל יחיל אל אלוהים בציון. אדוני אלוהים צבאות שמע תפילתי האזין אלוהי יעקב סלה. מגיננו אלוהים ועבד פני משירך כי טוב יום בחצרך מהלב בחרתי הסתופף. בבית אלוהים ידעו בעלי רשע כי שמש ומגן אדוני אלוהים חן בכבוד ייתן. אדוני לא ימנעתו להולכים בתמים. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בה.